אוזן לא פה היום. אני רוצה לדבר עכשיו על... על הוא נדע שהמעלה מגול היום פה. אני רוצה לדבר עכשיו על, על המזגנים קצת בשבת. מזגן, יש לנו כמה מצבים של מזגן בעייתי. דרגה ראשונה שיש לו תרמוסטט, זה ברוב המזגנים, וכשהוא חש שקצת התחמם פה העסק, פתחת את הדלת, את החלון, נכנסו אנשים, יצאו וכן הלאה, הוא מפעיל את המנוע המקרר. זה דרגה ראשונה. אתם תזכרו דרגה ראשונה. דרגה ראשונה נקרא לה תרמוסטט. דרגה שנייה זה אינברטר, שהוא בעצם עובד כל הזמן. רק שיש לו מצב שהוא עובד על מינון נמוך, וכשהוא קולט, והוא קולט אפילו בצורה מאוד מאוד מיידית, שצריך להעלות את המהירות, ואז הוא פשוט מעלה את המהירות של המנוע. זהו. מה ההבדל בין תרמוסטט לאינברטר? שהתרמוסטט יש חלק מסוים שבכלל לא עובד. באינברטר הוא כל הזמן עובד, רק שיש לו עלייה בהתאם לחישן שקולט. יש לו חישן שקולט. לפי העמידה של החום. זה אותו תרמוסטט? תרמוסטט אבל הוא עדין יותר, קולט. אני מבקש בלי קריאות ביניים. אני אסיים, אני מרגיש שאני לא זז, אני פשוט כמו ספינה שעומדת על המקום, לא מצליח להעביר כלום. והדרגה השלישית, יש אנשים שבאו כדי לצאת עם משהו ביד, ויוצאים עם שאלות של כולם, אבל לא עם השיעור. והדרגה השלישית, שזה המזגן הכי משוכלל שיש היום, שהוא עם חיישן, קולט אותך, קולט אותך האדם מיד כשאתה נכנס לחדר, ומיד מזיז את מה שהוא מזיז כדי שהרוח תבוא אליך, והוא גם כן קולט, יש לו רדאר פנימי שהוא קולט מה המרחק בינך ובין המזגן, ובהתאם לזה הוא יודע כמה האוויר הוא צריך לזרוק. כמה עוצמה של האוויר שהוא צריך לזרוק. עכשיו, מה הכללים ההלכתיים כאן הם כאלה? בדרגה הראשונה של התרמוסטט, אף אחד מכם לא יכול להישבע עם ספר תורה מפני מה התרמוסטט נדלק. האם מפני הדלת שנפתחה או מפני האוויר החם שיצא לי מהאף תוך כדי שאני יושב פה. אני לא יודע אם זה נעשה באופן המותר או באופן האסור. אולי באמת הדלת עשתה את זה, אולי באמת משהו אחר עשה את זה, כי זה לא קורה. התגובה היא לא תגובה מיידית, היא לא תגובה מהירה. כיוון שכך, זה נקרא פסיק רישה, זה נקרא ספק פסיק רישה, וספק פסיק רישה אנחנו מתירים במצבים שונים, אבל זה למשל אחת הדוגמאות שאנחנו נתיר. אין שאלות עכשיו. זה גם דרבנן, אבל זה לא נוגע עכשיו. ספק פסיק רישה אני יכול להתיר. פסיק רישה בעצמו בדרבנן אני יכול להתיר, אבל כאן שזה ספק עוד יותר קל. הנקודה השנייה במזגן, האינברטר האמצעי, שהוא פשוט עם חיישן מאוד עדין, הוא קולט איזשהו מסר, ומיד הוא מגיב בהתאם למסר שהוא קולט. כאן, כיוון שהמנוע עבד כל הזמן, כל הזמן הוא עבד, רק שבגלל החיישן הוא העלה את הרף שלו. אז איך זה נקרא בהלכה? הוספה בזרם, הוספה בזרם שכבר קיים. הוספה בזרם שכבר קיים, דיברנו בעריכות שדיברנו על המעברר, שבשולחן ערוך של אדמור הזקן בסימן תו קוף יוד א', בסעיף ז', הוא חולק על המגן אברהם, והוא מתיר, הוא מתיר את ההוספה של הזרם בשבת. בטח כשאתה לא עושה את זה בידיים, בטח כשאתה לא מתכוון, אין לזה ספק שהדבר הזה הוא לא בעייתי. במזגן השלישי, בדרגה השלישית, שהוא עם עין קולט אותך, פה אני צריך את העזרה שלכם. אני מעולם לא ראיתי אותו, ולכן יש לי הכנתי שתי מסלולים של אפשרויות. זה שהוא קולט אותך עם העין, בסדר. זה שהוא מוסיף בחשמל, בסדר. אבל איך הוא מנווט את האוויר אליך דווקא? אתה יכול להיות בצד ההוא של הקיר,
הוא מנווט אותו דווקא אליך. יכול להיות שאתה בצד השני של הקיר, הוא מנווט דווקא אליך. אם הוא מזיז איזה שהם תריסים, בטח, חייב לזה. שלא היו קודם, הם עמדו, כמו שאומרים, הם עמדו, בוא נגיד, הם עמדו בעלייה וירידה נגיד, אבל הם לא היו בימין ושמאל. יש להם מפנים שזה אז גם היום. גם שדים. יש עם שלב ויש עכשיו חיישנים שמזיזים לחיישן. אתם לא קולטים מה אני רוצה להגיד, אז אתם עונים לי, אני גם יודע שיש, אני שואל משהו אחר. אם כתוצאה מזה שאני עמדתי מולו, הוא הפעיל עוד משהו, או שהכל היה כמו מקודם, ורק זרק יותר אוויר. אם הוא הפעיל איזה שהם תריסים, אז העסק מחור. אין מה להגיד. אם הוא הפעיל איזה שהם תריסים, אז אין לי מה להגיד, אין פה מה לעשות. הוא הפעיל טריס, אז הוא עשה פה עוד מלאכה. אז הדבר הזה הוא אסור, ואני אצטרך לבטל את החיישן הזה. אבל אם הוא לא יפעיל עוד משהו, אז זה בסדר. את זה לא הצלחתי, חיפשתי לראות אותו, איך הוא עובד, חיפשתי פה, חיפשתי שם, לא ראיתי בדיוק איך עובד ההוא עם החיישן. אז יש לנו שלושה דרגות, השניים הראשונים אין לי איתם בעיה בשבת. הראשון, שהוא עם תרמוסטט, אין לי בעיה איתו, והשני, שהוא על חיישן, אין לי בעיה איתו. איפה הבעיה נמצאת? הבעיה נמצאת בשלישי, שאם הפעלתי איזה שהם תריסים שלא זזו קודם, אם הם זזו קודם ימינה ושמאלה כל הזמן, ובגלל שאני באתי אז הם נעצרו במקום אחד, אני לא הפעלתי שום דבר. אבל אם הם נוסף בהם איזושהי הפעלה, זה דבר שהוא עשו. הרב? כן. הוא מושב לי רק משהו קטן, אנחנו מתקדמים כל הזמן בדברים האלה, כפי שגם מבינים מהדברים שלך. יש גם מה שנקרא היום בית חכם. זה לא בבתים רגילים, עוד מעט זה גם יהיה בבתים רגילים. אתה תקנה בית מקבלן, אתה תיכנס לבית, זה כמו שפעם לא היה חלונות חשמל לגיד כוח גוטו וכל הדברים האלה, והיום זה בלתי ללמוד עם המון דברים. אתה תיכנס לבית, והתריסים החשמליים יעלו, והחימום, אם תצטרך, או קירור יעבוד, והאור ידלק ויחבא, ויהיה חלש וחזק בהתאם לאיפה שתזוז בבית, מוטי, הכל ינוע. מוטי, זמן. כל זה... אם, איך אומרים, אם אתה מחזיק איתי ראש 30 שניות, כל זה לא נוגע כלל למה שדיברתי עד עכשיו. למה? כי המזגן עבד. מה שנוסף זה תוספת זרם. זה מותר. אבל כאשר יש לי חלון שלא עבד, ובגלל שהוא ראה אותי הוא פתאום נפתח או נסגר, זה איסור מוחלט. הנה טריף חשמלי, לא זז. באתי והוא נפתח. השתנה? בטח, זה עשור. אתה תקנה את הבית הזה. זה מה שאני אומר. נטרל אותו לפני שבת. אני רוצה להגיד שיש הבדל משמעותי בין המזגן אינברטר שאני דיברתי לבין התריסים החשמליים. זה כמו עם הצמח שקולט אותי שאני מגיע לגראז'. מה של התרמוסטט שלך אתה בשביל?